הכנסת אורחים. א', מי שאין מכניס אורחים, בזה מחזיק ידי מרעים שלא יחזרו בתשובה. ב', עיר שאין בה הכנסת אורחים באים לידי גילוי עריות, ועל ידי גילוי עריות באה להם הריגה. ג', הכנסת אורחים מזכה את האישה לבנים. ד', הכנסת אורחים כהכנסת שבת. היי, המארח תלמיד חכם בתוך ביתו, מעלה עליו הכתוב כאילו הקריב תמידין. וו, גדולה הכנסת אורחים מהשכמת בית המדרש והקבלת פני שכינה. זין, כיוון דלא שכיחי רבנן, גבי הוא ככותיים דמי. חלק שני. א', על ידי הכנסת אורחים, אימתו מוטלת על הבריות. ב', סגולה להחזיר לאישה וסתה על ידי הכנסת אורחים. ג', על ידי קדושת השם התברך, ההתנשאות של ראשי הדור בתוקף ועוז, ועל ידי זה נחשב בעיני כל המצווה של הכנסת אורחים, ועל ידי זה הלומדים זוכים שההלכה כמותם.